מי מכוון אתה? תעמוד לו תודה. זה כמו שזה. לא, לא. זה בדיוק. כן, רחוק, רחוק. רגע ימינה. איכשהו? תודה. תחזר טיפה? תחזר טיפה? טיפה? זהו. עמרי, אתה נותן גז וצובב את ההגה, הבנת כאילו שההגה ייתן לך גם כן את ה... הוא העיף אותה. כן. אבל צריך עוד טיפה גז. זה ידני, זה ההבדל בין ידני לאוטומט. באוטומט אתה נותן גז ועולה, ידני זה קצת צריך עם הקלט, עם האמרו. כן, כן. אתה יכול לקחת טיפה הגה לשם טיפה, עכשיו? טיפה אליי. טיפה אליי, אפשר עוד? אתה צריך טיפה ליישר את העגל לשם תוך כדי תנועה, אבל עם גז. למה אם האבן עפה, אתה... רגע אחורה לא בדקתי. תן גז, אל תפחד. עצרת שם, עצרת. אתה בהתחלה, בלי לעצור, בלי לפחד, אתה גבוה, אתה לא נוגע. טוב, טוב, אבל למה ההגה שלו שבור? הוא מאבד אחיזה, הוא חייב לנסוע על הגה ישר. סובב אליי את ההגה. סובב את ההגה אליי. רגע. זהו. תשאר ככה, כשאתה נותן מכת גז, טיפה את ההגה ימינה, לא חזק, טיפה, שתוכל, אתה יודע, לטפס. אין לו בעיה של גובה פה. ועומרי גז חזק. רגע. גז חזק. רגע טיפה. למה? עוצר. יפה. יופי, עכשיו ימינה, תעלה עכשיו. לא, פה הוא כבר עולה לנו בעד. זה לא להידרדר אחורה. זהו, מפה בגז. רגע, בסדר? כן, טיפה ימינה, זהו. זהו, כאן זה יותר מדי גז, כאן אתה עולה בגז. זה מה שקרה לי פה